והיום נדון על היחס שבין גדרי חובל ומזיק לבין גדרי גלות. סוגיות מסועפות, השיעור, היום יש שיעור כללי במובן הכללי של המילה, עוד נדון יותר בעקרונות ופחות בשקלא וטריא, למעט הסוגיה הזאת בבבא קמא ל"ב, שהיא סוגיה שזוקקת עיון רב, כל המהלך של השקלא וטריא של הגמרא שם. הגמרא במסכת מכות מציעה ברייתא, תנו רבננים בפתא פרט לקרן זווית בדף זין עמוד ב', ולא היווה פרט לשונא הדפו שדחפו בגופו, השליך עליו להביא ירידה שהיא צורך עלייה, ולא צדיע פרט למתכוון לצד זה והלכה לצד אחר, אשר לא צדע פרט למתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע. הברייתא הזאת מקבצת כמה וכמה פרטים, מהם גולה, מהם רובם למעשה הוא לא גולה מסיבות מסיבות שונות. בפתע פרט לקרן זווית, בקרן זווית הוא לא גולה, שונא לא גולה, הדפו שדחפו בגופו. פה התקשו המפרשים בדעת הרמב״ם שפסק שהוא קרוב למזיד, ואילו מהגמרא, וככה נראה מדברי הראשונים, מדובר שהוא שוגג. או השליך עליו כל כלי בלא צדיעה, זה להביא ירידה שהיא לצורך עלייה, ולא צדיעה פרט למתכוון לצד זה והלכה לצד אחר, ואשר לא צדע זה מתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע, וכבר דנו בעלי התוספות, בבבא קמא, דווקא וו, וככה השאר ראשונים, מה היחס בין נתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע, ונתכוון לצד זה והלכה לצד אחר. אני רוצה עכשיו בשלב ראשון להגדיר את העיקרון, לפי שיטת הרמב״ם, של מכה נפש בשגגה שעל פיו גולים, מתי כן גולים ומתי לא גולים. כדי להבין את הדבר הזה נסתכל, הבאתי לכם את כל הרמב״ם בפרק ו', אז נסתכל בלשונו. אומר הרמב״ם, שלושה נהוגים שלא בכוונה, יש הורג בשגגה והעלמה גמורה, וזה שנאמר בו ואשר לא צדע, ודינו שיגלה להרי המקלט וינצל כמו שביארנו. יש הורג בשגגה ותהיה השגגה קרובה לאונס, הוא שירה במיטת זה מאורע פלא שאינו מצוי ברוב מאורעות בני אדם, ודינו שהוא פטור מן הגלות ומרגוגו אל אדם בני רגלה, ויש הורג בשגגה ותהיה השגגה קרובה לזדון, הוא שיהיה בדבר כמו פשיעה או שהיה לו להיזהר ולא נזהר, ודינו שאינו נקלט מפני שעוונו חמור. אז הרמב״ם מגדיר היטב את שלוש הקטגוריות הללו, הקטגוריה של שוגג, זה שהורג שלא במתכוון, והייתה שם העלמה גמורה. הקטגוריה של קרוב למזיז זה שהייתה שם פשיעה, או שהיה לו להיזהר ולא נזהר. אלה שני עניינים חלוקים זה מזה. כמובן שבקטגוריה של קרוב, של שוגג, שהוא גולה, אין שם פשיעה. וגם הדרישה, היה לו להיזהר ולא נזהר, היא לא דרישה קיימת. הקטגוריה של קרוב לאונס, כותב הרמב״ם, שיערה במיטת זה מאורע פלא שאינו מצוי ברוב מאורעות בני אדם. עכשיו, כשאנחנו נבדוק איך הדברים הללו מתיישמים בהלכות, צריך לעמוד ולבדוק האם בכל דבר הקריטריונים שהציב הרמב״ם מההתחלה עומדים או לא. אז בהלכות ו' עד ת' מדגים הרמב״ם את שלוש הקטגוריות הללו בעניין זורק אבן לרשות הרבים. כותב, זורק אבן לרשות הרבים והרג, או סותר כותלו לרשות הרבים ונפלה אבן והמיתה. במקרים כאלה הוא קרוב למזיד ולא נקלט מפני שזו פשיעותי, שהרי היה לו לעיין ואחר כך יזרוק או יסתור. זאת אומרת, זו דוגמה להיבט של הפשיעה, כי אדם יודע שמרבים מצויים ברשות הרבים, בין אם הוא סותר את כותלו באופן שיש לו רשות לסתור את כותלו, בין אם הוא זורק את האבן באופן שאין לו רשות לזרוק את האבן, בשני המקרים הללו הוא פושע שלא עיין במקום הזריקה, במקום הסתירה, לראות שאין שם בני אדם, ולכן הוא קרוב למזיד. לעומת זאת, אם הוא סתרו להשפעה בלילה, אין הרבים מצויים שם כלל, אז כמובן, אם הרבים לא מצויים שם כלל, אז המקרה הזה הוא מקרה שהוא לא מצוי, בהגדרה, הרי מקום שרבים לא מצויים שם כלל, אז אם יימצא שם אדם כאשר האבן תיפול עליו, זה מאורע שאינו מצוי ברוב העיתים, זה נובע מהגדרה של מה שאמר קודם לכן.
הרמב״ם מעמיד את המצב ביניים כאשר הוא זרק את זה להשפעה שאנשים מצויים בלילה ולא מצויים ביום ולא מצויים או בלילה ולא ביום, ונקרא אדם וישב, שאז פשיעה אין פה מפני שהרי לא מצויים ביום. מאידך גיסא, הדבר פלא גם כן אין פה מפני שהרי יכול להיות שהדבר הזה נקרא, כי מצויים בלילה או מתוך שמצויים בלילה נקרא הדבר ביום. לכן מצב הביניים הזה הוא מצב שמגלם את העלמה הגמורה שבגללו הוא גולה. לאחר מכן בהלכה יהוד הרמב״ם עובר להסביר את העיקרון של מה שהורג בקרוב למזיד. הרמב״ם נותן פה כמה דוגמאות ואנחנו נראה את הדוגמאות ואחרי זה נפשיט את העיקרון שעומד ביסודם של הדוגמאות. הדבר הראשון זה השונא שרק בשגגה שלא נקלט, והתחבטו בשונא הזה הרבה. עוד תכף נתייחס לאיך פותרים את הבעיה הזאת, אבל בגדול מדובר שאין הבדל בין הצורה שהשונא הרג לבין הצורה שהאוהב הרג. זה גולה וזה לא גולה. אם אנחנו נבוא לדון אחר הפעולה כשלעצמה, אין נפקא מינה ביניהם. אז למה השונא אינו גולה? אומר הרמב״ם שחזקתו שהוא קרוב למזיד. אבל פה אני לא דן על תכונת הפעולה, אלא אני דן על חזקתו של הפועל. תכף נחזור לזה. אחרי זה אומר הרמב״ם, נכנס לקרן זווית ומיתו שם בשגגה. זאת אומרת, אם הוא נכנס לקרן זווית ומיתו שם בשגגה, השגגה היא, היא בהמתה עצמה, אבל הרי הוא ודאי יודע שהוא שם, הוא רואה אותו שם. פה הקרן זווית של הרמב״ם זה פירושו של דבר שהנרצח, הנהרג נמצא בקרן זווית, אין לו לאן לפנות ענה וענה, כל פעולה שהרוצח פועל באותה קרן זווית, אם היא תפגע בו, אז היא פעולה של קרוב למזיד, היה לו להיזהר, ואם הוא לא נזהר, אז הוא קרוב למזיד, כי הוא רואה אותו ואין לו לאן ללכת, אין לו שום צעד. הדוגמה השלישית, דחפו בגופו. פה התחבטו המפרשים הרבה, יש כאלה שהגיעו את הגמרא מכוח הרמב״ם הזה, והדברים הללו אין להם מיסוד בכתבי היד, וצריך להבין למה דחפו בגופו הוא קרוב למזיד. אבל לפני שנסביר את זה, אנחנו צריכים לראות עוד את הפרטים הנוספים. נתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע. אז בנתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע, זה די ברור שהיה לו להיזהר ולא נזהר. לכן הוא גולה, קרוב למזיד, לכן הוא לא גולה. עלה על דעתו שמותר להרוג, לא צריך להסביר, נתכוון להרוג את זה והרג את זה, ואפילו נתכוון להרוג גוי או בהמה ונמצא ישראל. זאת אומרת, יש לנו שני מצבים, נתכוון להרוג את א' והרג את ב', או כסבור בהמה ונמצא האדם. שבכל המקרים הללו, הרי הוא מתכוון לפעולה שהוא עושה. עכשיו, מה העיקרון שעומד ביסוד הדברים הללו של מכה נפש בשגגה שלא מתקיים פה? בואו אני רוצה לאפיין את העיקרון בכללותו, ולפני האפיון נראה עוד הלכה אחת, את הלכה, אנחנו צריכים את ההלכות, הלכה י"ב. מי שהיה דולה את החבית לעלותה לגג ונפסק החבל ונפלה על חברו והרגתו, שהיה עולה בסולם ונפל על חברו והרגו, פטור מן הגלות שזה כמו אנוס, שאין דבר הזה קרוב להיות ברוב העיתים אלא כמו פלא הוא. עכשיו, אם אדם עולה בסולם או יורד בסולם, הסבירות שהוא ייפול כשהוא יורד היא לא יותר גבוהה מהסבירות שהוא ייפול כשהוא עולה. ובוא נגיד שאין סטטיסטיקות על הדברים האלה. אין. כי זה לא דברים שבוחנים. זאת אומרת, אתה לא יכול להעמיד למבחן אקראיות כזאת. אז איך הרמב״ם יודע את זה? מניין לו. על יסוד מה הוא קבע את הדברים הפלאיים האלה. כיוצא בדבר הזה, אומר הרמב״ם, היה משלשל את החבית ונפלה על חברו ורגתו. כן? אז כשהוא דולה את החבית לעלותה על הגג, אז כתוב נפסק החבל. אבל אם לא נפסק החבל, אז אין הבדל בין זה לבין משלשל את החבית בירידה, כי מבחינה זו, מה ההבדל אם אתה מעלה את החבית או לא? אם החבל הזה נפל על אם אדם הפיל את החבית, או נשמטה החבל מידו, מה זה משנה לאיזה כיוון היא הולכת? הרי ההשמטה היא אותה השמטה, וגם מבחינת הסבירות, אין הבדל בין אם מעלה או מוריד. לכן הרמב״ם דווקא דיבר על נפסק. אבל מה קורה כאשר נפסק בדרך ירידה? חייב להיות שהוא יגלה. היה מעגל במעגילה ונפלה על חברו ורגתו גולה, והוא מביא את הפסוק ויפל עליו וימות עד שימות דרך נפילה, שהרי דרך נפילה מצוי ברוב העיתים להזיק ודבר קרוב הוא להיות, שהרי טבע כבד לירד למטה במהרה.
רואיל ולא זרז עצמו ותיקן מעשה ויפה בשעת ירידה יגלה. מה הסברה בדבר הזה? אז זה שטבע כבד לרד למטה במהרה זה נכון, אבל אנחנו לא מדברים על כוח הגרביטציה, אנחנו מדברים על אדם שפועל פעולה שהוא רוצה או להעלות דבר או להוריד דבר. מה ההיגיון לחלק בין הדברים הללו? ולא זו בלבד, אלא הדבר הזה כל כולו נתלה על הפסוק ויפל עליו עד שיפול דרך נפילה. אם הדבר הזה הוא אבידנטי, נובע מתכונות האנוש הבסיסיות, לא היה צריך פסוק בשביל זה, ואתה מה זה הפני יהושע? אנחנו צריכים להסביר את הגדר של הדבר הזה. הרמב״ם נותן עוד דוגמאות מסוימות לדבר הזה, עם קצב את קצב אנחנו לא נטפל היום. אומר, היה עולה בסולם ונשמטה שליבה מתחת רגלו ונפלה והמיתה פטור מן הגלות. לכן המתכוון לזרוק בצד זה והלכה לה לצד אחר, או שהיה בן מונחת בחיקו ולא הכיר בה מעולם ועמד ונפלה והמיתה, ולכן הסומה שרק בשגגה כולל פטורים מן הגלות ממי שהם קרובים לאונס. אז עכשיו אנחנו צריכים לתת הגדרה כוללת שתציע שלוש קטגוריות, קרוב למזיד, שוגג וקרוב לאונס. היסוד לכל הדברים הללו זה הלשון הכתוב מכה נפש בשגגה. מכה נפש בשגגה אפשר לפרש אותו בשני אופנים. או שהנפש הוקטה במכה שהוא לא נתכוון לאותה נפש. זאת אומרת, הוא לא נתכוון להקות אותו, הוא נתכוון אולי להקות, הוא נתכוון לזרוק, אבל לא אותו. או שההקעה עצמה, פעולת ההקעה, היא בשגגה. עדיין הוא לא נתכוון להקעה בכלל. איך אנחנו יודעים להכריע בין שתי האפשרויות? יש פסוק בספר יהושע, במקבילה של פרשת השגגות, שם כתוב מכה נפש בשגגה בבלי דעת. זאת אומרת, יש הרכבה של שגגה ובלי דעת, שניהם צריכים להיות מקוימים באותו אדם. ואם אנחנו מרכיבים את שניהם יחד, עולה התוצאה הבאה. ישנם שני מצבים. מצב שאדם מתכוון לזרוק אבן, או מתכוון לפעול איזושהי פעולה. הוא לא מתכוון לזרוק על פלוני, אבל הוא מתכוון לזרוק. אלא שהאבן הזאת הלכה על פלוני. זה נקרא אדם שלא נתכוון להקות את חברו, אבל הוא נתכוון לזרוק. הוא נתכוון לפעולה שהיא פעולת הקעה. אבל יש מצב שגם הוא לא נתכוון לזרוק, והאבן הזאת יצאה ופגעה בחברו. כשהוא לא מתכוון לעצמה של הפעולה, לא נתכוון לזריקה, אז זאת הקעה בשגגה. וכיוון שזאת הקעה בשגגה, אז על זה הוא גולה. עכשיו נבחון את הדברים אחד לאחד. אדם שנתכוון לזרוק 2 וזרק 4, הרי הוא מתכוון לזרוק. אלא שהוא נתכוון לזריקת 2, הוא לא נתכוון לזריקת 4, אבל אחרי ככלות הכל, הזריקה כשהיא לעצמה היא פעולה מכוונת מצידו של האדם. ולכן לכל היותר אנחנו יכולים לומר, הוא לא מתכוון שהזריקה הזאת תפגע באותו אדם שעומד ב-4, כי הוא מתכוון שזה ייפול ב-2. במקרה כזה השגגה איננה בזריקה עצמה, זה לא שהאבן נזרקה בשגגה, אלא השגגה היא בפגיעת האבן באותו אדם. במקרה כזה היה לו להיזהר ולא נזהר, קרוב למייזי. אבל כאשר אדם יורד בסולם, או כאשר אדם משלשל בחבית, מוריד את החבית למטה, והחבית הזאת נשמטה מסיבות אלה ואחרות, או שנפסק החבל, או שהחבל נשמט מידו מסיבות אלו ואחרות והחבית נפלה. במקרה כזה הוא לא מתכוון להפיל את החבית. החבית נפלה, זאת אומרת נפילת החבית היא לא בכוונה מצידו. מבחינת זה שקיבל את החבית ומת ממנה, הוא רואה את המפיל, אם הוא היה יכול לראות, כן? אבל הוא מבחינתו הלא הפיל עליו את החבית. אבל מבחינתו של האדם המשלשל את החבית, החבית נפלה לו. אלא, הואיל והחבית הזאת נפלה דרך ירידה, ודרך ירידה אילו היה מתכוון, הוא היה מפיל את החבית, אז כאשר הוא לא מתכוון, יש פה מפיל בשגגה. נפילה זו היא הפלה בשגגה. לכן הוא נקרא מכה נפש, מכה בתור מי שמפיל, ויפל על חברו, ויפל זה משקל הפעיל,
ויפל בשגגה, ההפלה היא בשגגה, כי מבחינתו זה נפל. אבל הועיל וזה דרך ירידה, ודרך ירידה הכבד יורד למטה, אילו הוא היה רוצה, הוא היה יכול לנצל את זה, אילו היה מזיד בהפלה הזו, הוא היה בגדר מפיל ומכה, על כן כאשר הוא נעשה שוגג, זה הפלה בשגגה, זה מה שלמדנו מויפל עליו. תן דוגמה נוספת, יורד בסולם. יורד בסולם, לא עולה על דעתו של אדם שפוי לרדת בסולם וליפול, כן? הנפילה היא בדרך כלל על כורחו. אבל אילו הוא היה יורד ומפיל את עצמו, אז ההפלה הזאת הייתה במזיד. כאשר הוא נופל מהסולם, זה בגדר ויפל בשוגג. אז זה הקאה או הנפילה במזיד, אם הוא היה מתכוון להפיל את עצמו, אז הייתה הפלה במזיד. זה היה בגדר מכה ומתכוון להקעה, גם אם הוא לא מתכוון להרוג את מי שנמצא שם, אלא רק ליפול עליו ולהזיק לו, אם הוא הרג אותו, הוא היה בגדר מכה נפש. עכשיו שהוא לא מתכוון ליפול, אלא הוא נפל, ההפלה או הנפילה שלו היא בגדר נפילה או הפלה של עצמו בשגגה. זאת ההגדרה בהקשר הזה. עכשיו נראה דוגמה הפוכה. הוא עולה בסולם ונופל. שאלנו מה ההבדל. למעשה אין שום הבדל. כמו שאמרתי, אין סטטיסטיקות, לא יכול להיות כך. אדרבה, יש כאלה באחרונים שטענו שכשהוא עולה, כיוון שהוא פועל נגד כוח הגרביטציה, הסבירות שהוא ייפול היא יותר גדולה מאשר כאשר הוא יורד. לא ברור לי למה. כמו שאמרתי לכם, הכל פתוח. תורת האקריות או הקאוס עובד בצורה שלמה, אין שום חוקיות בדברים האלה. אז מה ההיגיון? ההיגיון הוא כזה, כאשר הוא עולה, הוא לא יכול להתכוון ליפול. כי אם כל מגמתו היא לעלות, הנפילה היא מחווה, היא הפך הפעולה שהוא פועל. כיוון שהגדר הוא להיות מכה בשגגה, עדיין הוא שתהיה, ההקעה תהיה בשגגה, ההקעה מטבעה של נפילה היא רק בנפילה. כאשר הוא פועל נגד כיוון הנפילה, אלא למעלה, וזאת כוונתו, אין שם שגגה. לכן אם הוא נפל, הדבר הזה הוא קרוב לאונס. אותו דבר כאשר אדם מעלה חבית. אם אדם מוריד את החבית, קל לראות, כאשר הוא מעלה את החבית, המגמה שלו היא שהחבית תעלה למעלה. עכשיו, אם הוא ישמוט את החבל, אז מה זה משנה מאיזה כיוון החבית עולה או יורדת? בכל מקרה, השמטת החבל זה כאילו מפיל. אבל אם הוא לא שומט את החבל, אלא החבל נפסק, אז שם כמובן הדבר הזה פועל כנגד מחשבת הפועל. אי אפשר להגיד שאילו היה מזיד, החבית הייתה, הוא היה בגדר מפיל, כי הרי כל עצמו לא מתכוון עליה להעלה. וכן הלאה על זה הדרך, הוא השליך עליו כל כלי בלא צדיה. כן, ירידה לצורך עליה. אני רואה את העניין הזה. אם הוא עולה בסולם, ונשמטה שליבה מתחתיו, פוסק הרמב״ם, שאם השליבה איננה מהודקת, אם השליבה מהודקת, זה מכה בידי שמיים, הרי גם פתור בדיני נזיקין, בשיעורים בשנים קודמות הראינו למה אין פה קושי מהגמרא, אלא לא צריך להגיע את הגמרא, רמב"ם יוצא מתוך הסוגיה, לא יכול להיכנס לזה עכשיו, אבל באופן המחשבה של הדברים האלה עובדת באופן הזה. אם אתה לא יודע שהסולם הזה הוא סולם שהשליבות שלו לא מתוקנות יפה, כשאתה עולה, אז מחשבתך היא מחשבת עלייה. אז אם זה נשמט תחתיך, לא היה עולה על דעתך שדבר כזה יקרה, לא יכול להיות שיש לך פה מכה בשגגה. אבל אם אתה ידעת שהסולם הזה הייתה בו שליבה רעועה, מסיבות אלה ואחרות, שכחת, נעלם ממך ועלית על הסולם, ודרכת על השליבה והפלת אותה, שזה בעצם השלכת השליבה, אילו הייתי יודע שהשליבה הזאת רעועה או מטולעת ואני דורך עליה, אז הרי במקרה כזה אני קרוב למזיד, כי קרוב לוודאי, או קרוב הדבר שהשליבה הזאת תיפול על מי שנמצא שם. אז לכן לצד שהייתי מזיד, אמנם אולי אני לא מזיד בהריגתו, כי לא חשבתי שזה יהרוג אותו, אבל לוודאי שאני קרוב למזיד, כי פשיעות גדולה יש בדבר הזה.
אז עכשיו, מהו השוגג של אותו מקרה? שאני לא יודע שהשליבה הזאת מטולעת. אבל אם אני אף פעם לא ידעתי, אין פה שגגה, לכן השגגה היא שידעתי ושכחתי. מבחינה זו, הדבר הזה שווה להייתה לו אבן בחיקו ולא הכיר בה מעולם ועמד ונפלה. כשהוא עומד והיא נופלת, הוא לא יכול להיות שוגג. מפני שכל שוגג הייתה לו איזושהי ידיעה. אי אפשר להגיד שהוא מכה נפש בשגגה, כי מעולם לא הייתה לו ידיעה. מבחינה זו, אתה לא יכול לבוא ולומר, היה לך לזרס את עצמך, לתקן את עצמך. אני לא ידעתי שמישהו שם בחיקי אבן. אז איך אני יכולתי לזרס את עצמי? אז לכן אני פטור, קרוב לאונס. אבל אילו ידעתי ושכחתי, יש לנו שם מודל של שגגה, למה? כי אם אני לא שכחתי, ויש לי אבן בחיקי ואני עומד והיא נופלת, אני קרוב למייזיד, זה פשיעות, שהרי אני יודע שיש סבירות לא מבוטלת שכשאני אעמוד האבן תיפול. ולכן במקרה כזה הייתי קרוב למזיד. עכשיו איך אנחנו מעמידים את השגגה של הקרוב למזיד? שבשעה שעמדתי לא ידעתי, אבל אני צריך להיות שוגג, דיינו באופן שיהיה היחידים צלם מזיד. זה הקריטריון של מכה נפש בשגגה בעניין הזה. לפי זה אנחנו יכולים לראות רוב המקרים הם מקרים די פשוטים. עכשיו נדבר על המקרים הבעייתיים. נתכוון לזרוק לצד זה והלכה אבן לצד אחר. קל לראות שאם אני התכוונתי לזרוק לצד אחד, והאבן הלכה לצד השני, היא הלכה נגד רצוני, כן? מה תגיד? היה לי לתקן את עצמי יפה, הרי זה לא שזרקתי לצד השני, אלא מסיבות שאינם תלויות בי באופן מוחלט, האבן משום מה נקטה חירות לעצמה ועברה לצד השני. זה לא מכוח זריקתי, זה לא שנתכוונתי לזרוק לשם וזרקתי לשם. לא התכוון לזרוק לימין וזרק לשמאל, כמו שהתוספות הבינו במסכת בבא קמא, מפני שאז אני זורק לשמאל, בלא כוונה, אבל אני הזורק. זה לא שונה, מתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע, מבחינה זאת צודקים התוספות. אבל פה מדובר בגמרא שאני התכוונתי לזרוק לצד הזה, והאבן הלכה לצד השני, איך יכולה להיות לי שם שגגה? בהגדרה לא יכולה להיות, כי אני מעוניין בצד הזה. מה תהיה? כשהאבן הולכת לצד השני, אין שגגה, כי הרי אין זדון. אני לא יכול להתכוון לזרוק לצד אחד ושהאבן תלך לצד השני. אין מציאות שכלית כזו. כי אם אני מתכוון שהאבן מתכוון לזרוק לצד אחד, ומעוניין שהאבן תלך מעצמה לצד ההפוך מצד הכוונה שלי, אז אני אדם שצריך אשפוז, כן? זה אין דבר כזה. זה חסר היגיון. ולכן לא יכול להיות פה מצב של זדון. המצב של אין זדון, גם לא אין שגגה. לכן הוא פטור. זה נקרא קרוב לאונס. ככה זה עובד באופן הזה. עכשיו נראה עוד את הדוגמה של דחפו בגופו. קשו איך זה עובד בפסוק. אם בפתע בלא איבה הדפו, או השליך עליו כל כלי בלא צדיעה. שאלו אם בפתע בלא איבה הדפו, הדפו, דחפו בגופו. אז איך הרמב"ם עשה את זה קרוב למזיד? הרי זה לכאורה פשוטו של מקרא. שהרי כתוב אם בסיני יהדופנו, או ישליך עליו כל כלי בלא צדיעה, כתבו המפורשים פה, הריטמה וסיעתם, הרוחלנר ועוד, עדיפה היא עדיפה בידיים. פה אני עדפתי בגוף. אבל כשנבוא לחשוב על זה רגע, נתבונן, הרי אדם יכול להדוף בגופו בהתכוונות. אדם יכול להשתמש בגופו כדי להדוף כל מיני דברים. אם אני דוחף מישהו בגופי, אז אמנם אני לא משתמש בידיים, אבל אני משתמש בגוף. כמו כי גוף, כן, יש כי גח וכי גוף. כי גוף זה מכת גוף. אז כשאדם דוחף מישהו בגופו, הוא אמנם לא מתכוון שעלה ימות בדחיפה הזאת, אבל כיוון שהוא מתכוון לדחוף בגופו, הדבר הזה בהגדרה קרוב למזיד, היה לו להיזהר. שעלה לא ימות, לא ייפול. איך יש לנו יחיטימצה של הדיפה בשגגה, כאשר אני לא מתכוון לדחיפה? אם אני לא מתכוון לדחיפה באופן שאילו התכוונתי, הייתה פה דחיפת גוף, אז אני עודף. אני אתן לכם דוגמה לזה. דוגמה מפורשת ברמב״ם. הרמב״ם הלכות חובל ומזיק בפרק ד' מה שם הפשט מאוד מחודש, שאי אפשר להיכנס להסביר אותו בדיני קים לבדרה במיני, בגמרא בבבא קמא דף מ"ב, זה רמב"ם ממש מחודש,
אבל תשמעו מה הוא כותב. כתוב בפסוק, כי ינצו אנשים ונגפו אישה הרע ויעצו ילדיה ולא יהיה אסון, אנוש יענש, כאשר ראשית עלה בעל האישה, ונתן בפלילים אסון נהיה, ונתת נפש תחת נפש. הפסוקים הללו הם היסוד הגדול לדין קים לברה במיני כבר במשנה, מסכת כתובו. אומר הרמב״ם כדברים האלה, הנוגף את האישה ויצאו ילדיה, אף על פי שלא נתכוון חייב לשלם דמי ולדות לבעל ונזק לאישה. הוא נוגף את האישה, פרושו של דבר שהוא הולך, הוא דוחף את האישה. נתקע באישה, נתקע בבית ההיריון, היא מפילה ולא מתה או מתה. הנוגף את האישה ויצאו ילדיה באמת, אף על פי שהיה שוגג, כי הרי הוא לא נתכוון, הוא נתקע באישה, הוא הלך, לא ראה, הוא היה באמצע סוגיה עמוקה, טק, נכנס בבית ההיריון של האישה הזאת, הפילה ומתה, אדם הזה, הרי אדם מועד לעולם, במקרה כזה הוא הורג, הוא רוצח. אומר הרמב״ם, פטור מן התשלומין ואינו משלם כלום, שנאמר לא, ולא יהיה אסון אנוש יענש לו, חילק הכתוב מן שוגג למזיד, בדבר שיש בו מיטת בית דין לפטור מן התשלומין. עכשיו שימו לב, במה דברים אמורים? ושנתכוון לאישה, אבל נתכוון לחברו ונגף את האישה, אף על פי שמתה הועיל והמיתה, בלא כוונה להקותה, הרי זה כדבר שהם בו מיטת בית דין ומשלם דמי ולדות. זה רמב״ם מאוד מחודש, הלכות נערה בתולה פרק א', הלכה י' א', הרמב״ם מצייר ציור אחר שנתכוון להקות את חברו והיכה את האישה, אבל שם הוא מתכוון להקעה, פה מה שהוא קורא, הוא באמצע הקרב עם חבר שלו, ואומר את הגמורה, ואמר רב לא, זו במצות שבמיטה כתוב מדבר, הוא בא להקות את חברו מכת מוות, והוא מסתובב, הוא לא יודע שהאישה נמצאת מאחוריו, ובהדי דקעסיק בהקעת חברו, הוא פוגע באישה. במקרה כזה אומר הרמב״ם, זה נוגף שלא מתכוון להקותה. זה לא שהוא מתכוון לדחיפה, ולא מתכוון שהדחיפה הזאת תמית אותה. אלא הוא לא מתכוון בכלל לדחוף. במקרה כזה אומר הרמב״ם, שגם אם היא מתה, אין פה במייסה שלא מיטת בית דין. ולכן הוא משלם דמי ולדות, חידוש ענק, מימרד רב דימי, מנהרדיה בבית שם, בקמה. העיקרון הזה, זה מה שעומד ביסוד סוגיה דידן. בדחפו, הוא לא מתכוון לדחיפה, אלא שאם הוא, על ידי מה שהוא עושה, חברו נדחף ומת, אילו היה מתכוון, הייתה זאת דחיפה של הייתה קרובה למזיד, כשהוא לא מתכוון, הוא שוגג. זה העיקרון של דחפו בגופו. טוב, אחרי שהבנו את העקרונות הללו, אני רוצה לעמוד פה על נקודה אחת שהיא סלע מחלוקת באחרונים. לפני שניכנס ליחס בין זה לבין חובל. מה הדין באדם ש... מה הדין יער? אדם שנכנס לרשות חברו, בלא רשות, וחברו פועל שם הפעולה והורג אותו בשגגה. במקרה כזה, מפורש לידיה במשנה שהוא פטור, הרמב״ם מביא את זה בהלכה י' א', ונכנס לחצר בעל הבית שלו ברשות, והרגו בעל הבית בשגגה פטור מן הגלות, שנאמר אשר יבוא את רעהו ביער, מה יער יש רשות לנהרג להיכנס לשם, אף כל כיוצא בו. לפיכך הנכנס לחנות הנגר שלו ברשות ונצזה בקד ותפחה לו על פניו ומת, פטור מגלות, אם נכנס ברשות הרי זה גולה. למה הוא פטור מגלות? ערוך השולחן, ועוד אחרונים נקטו בדעת הרמב״ם, שכיוון שזה מובא בתוך המסגרת של קרוב למזיד, שויגג, קרוב לאונס, זה קרוב לאונס. אבל מבדיקה מדוקדקת בלשון הרמב״ם, לא נראה לי כך, וכבר תוספות, מסכת בבא קמא, לא קיבלו את זה, אמרו זה גזירת הכתוב ביער. כשאנחנו בודקים את כל מה שכותב הרמב״ם בפרק הזה ובמבנה הפרק, אנחנו רואים שכל אימת שיש פטור של קרוב לאונס, הרמב״ם, או כל אימת שהוא פטור משום שהוא קרוב לאונס, הרמב״ם כותב שהוא פטור משום קרוב לאונס. והואיל ופה הרמב״ם שמח את זה, הדבר הזה על הפסוק, הוא לא שמח על העובדה שהוא קרוב לאונס, שמע מנה שהוא לא קרוב לאונס, בשום אופן, הוא לא. הוא שוגג כמו כל שוגג אחר. הסיבה שהוא פטור מן הגלות, מפני שהלה אין לו רשות להיכנס.
וכיוון שהוא נכנס והמציא את עצמו שם, אף על פי שעלה הוא היכה הוא נפש, הוא איננו בגדר מכה נפש בשגגה, כל אימת שהשני היה שותף לשגגה של הראשון. נכנסת שלא ברשות, אז אתה הבאת את ההכאה הזאת על עצמך, ולכן הוא לא גולה. לא שהוא אנוס, הוא לא אנוס. אנחנו נראה עוד דוגמה כזאת, שהוציאה לה את ראשו וקיבלה, גם כן. אדם יש לו זכות להוציא את הראש שלו מהחלון, או להוציא את הראש שלו מאיפה שהוא היה קודם לכן, בפרט אם הוא ברשות הרבים. מה יש? מה, אתה יכול להגביל אותי בגלל שאתה רוצה לזרוק אבנים, אני לא יכול להוציא את הראש? זה יש לו רשות, זה אין לו רשות לזרוק, זה יש לו רשות להוציא את הראש. הוא זרק את האבן, הוא הוציא את הראש, הוא לא ידע שהאבן מגיעה אליו, כי הרי האבן באה מאחוריו, והרגה אותו. עכשיו הזורק זרק שלא ברשות. שיהיה ברור, פושע. אם היה שם האדם הזה עומד קודם לכן, הוא היה, והיה הורג אותו, היה קרוב למייזי. אבל כיוון שהלה הוציא את ראשו, אחרי שאבן יצתה מתחת ידו של הזה, הוא מצא פרט לממציא את עצמו, בגדר ממציא את עצמו. במובן הזה הוא מעמיד את עצמו לקבל את האבן. לכן הוא פטור. איזה סוג פטור זה? זה ודאי לא פטור של קרוב לאונס, אחרי בקשת המחילה מארוך השולחן, ועוד אחרונים שכתבו שזה פטור של... זה לא, בשום פנים באופן לא, זה ציור פשוט שזה לא. מה זה כן? עוד מעט נראה. טוב, אז אחרי שראינו את העיקרון של מכה נפש בשגגה לגבי דיני גלות, אנחנו צריכים לבוא ולבחון מה קורה בדיני נזיקין. אז ככלל אני כבר אומר, כל מקום שהוא קרוב לאונס בדיני גלות, בדיני נזיקין הוא חייב נזק ופטור מארבעה דברים. ובכלל, הראשונים פלפלו ארוכות בשאלה של אדם מועד לעולם. יש לנו נוסח משנה אדם מועד לעולם, בן שוגג בן מזיד, בן ער בן ישן. לא כתוב בן אנוס, בין אנוס, בין עושה ברצון, זה לא כתוב, זה מופיע פעם אחת, אדם מועד, בין אונס, בין רצון, פעם אחת בשס, בסנהדרין עין ב', על אדם מועד, פעם אחת זה מופיע בכתבי יד, כתב יד תימני, גם שם זה לא מופיע, וזה גם לא אמור להופיע שם, זה לא רלוונטי לסוגיה שם. מה שכן כתוב, כתוב בתנא דבחזקיה, על בסיס הדרשה של מכה נפש, מכה במאי של מן למכה אדם, אם את לא חילקת בין שוגג למזיד, בין אונס לרצון. אבל אי אפשר להגיד על אדם מועד כשהוא אנוס. בהגדרה, אדם מועד זה מוטרה. הוא אמנם בתורת מזיק, אם הוא יזיק באונס הוא יהיה חייב, אבל הוא לא מועד. מה הגדרים? מתי אדם פטור ומתי אדם חייב לשיטת הרמב"ם? ככלל אדם תמיד חייב. אדם שיזיק, אדם המזיק חייב תמיד בכל מקום. הוא פטור רק כאשר לא הוא מזיק אלא השני ניזוק. לדוגמה, אדם בחצרו מתאמן בעיריית חיצים. זכותו, אדם מתאמן לאולימפיאדה, ופתאום מישהו נכנס וחטף חץ. הוא לא ידע שהוא נכנס. במקרה כזה הנכנס שלא ברשותו, הוא בלא ידיעתו, הזיק את עצמו, ניזוק. הוא הוזק, אבל עלה לא מזיק. כי כל אימת שיש לו רשות לפעול את הפעולה שלו, הוא לא מזיק. שניים שהיו מהלכים ברשות הרבים, זה כנגד זה. ונתקעו זה בזה, אם הוא מהלך כדרכו והוא מהלך כדרכו, הרי אין דרכם שבני אדם להתבונן בדרכים, אומר אני כיסא בשם הרי מילונים, עסוקים בסוגיות השס ודברים כאלה, שניהם עסוקים, והם נתקלו זה בזה, הזיקו את זה, זה את זה חייבים, הוזקו זה בזה, פטורים. שניים שהיו רצים ברשות הרבים. הוא לא רואה אותו והוא לא רואה אותו, כי זה אפלה, הם נכנסו אחד בשני, שניהם הושפזו בבית חולים, שניהם פטורים. למה? הם הוזקו זה בזה, כי כל אימת שאתה פועל באופן שיש לך רשות, ולשני יש רשות, מה שקרוי הדדיות, או לחילופין, לא לך ולא לא יש רשות, ואנחנו פועלים בהדדיות,
אנחנו מוזקים זה מזה, אני לא הזקתי אותך, אלא אתה ניזוקת מפעולתי. אז זה המקום היחיד שבו האדם המזיק פטור. אם אני מהלך בדרך, למען דאמר נתקל אנוס, אני מהלך בדרך ונתקל ונופל. נתקל ונופל על משהו ומזיק אותו, אם יש לי רשות להיות פה, אם זה נזקי ממון, אני פטור. טוב, אז עכשיו שראינו את העיקרון הזה, השאלה מתי אתה כן חייב. אומרת המשנה, בין אדם מועד לעולם, בין ער, בין ישן. הגמרה, הבאתי לכם את זה פה, הגמרה בבבא קמא ודף ד' עמוד ב', כוללת אדם לפי שיטות מסוימות, היא כלולה בדין של ארבע אבות נזיקין, אדם הוא המזיק ודרכו להזיק, שואלת הגמור, אדם דרכו להזיק, אומרת הגמור, אין. ישן, שואלת הגמרה, ישן דרכו להזיק, אומרת הגמרה, כיוון דקייף ופשיט אור חיו. שואלת הגמרה, שמירתו עליך, אדם שמירתו עליו, שמירת גופו עליו, אומרת הגמרה, כן, אדם שמירת גופו עליו, ומזה למדנו, שיש מצבים שבו האדם צריך לשמור את גופו מלהזיק. מה פירוש לשמור את גופו מלהזיק? כל עוד הוא פועל בתודעה, הוא הולך, הוא נע, הוא פועל, הוא לא שומר את גופו. שמירת גופו זה במקום שהוא צריך לדאוג להניח את גופו כך שגופו לא יזיק כאשר הוא לא בתודעת עירות. הישן לא בתודעה כאשר גופו קייף ופשיט. לכן אדם שהשכיב את עצמו אצל כלים, מתוך כוונה ברורה שבשנתו הוא ישבר את הכלים הללו, או לחילופין, בלי כוונה בכלל, ושבר את הכלים הללו, הוא חייב לשלם, אם זה כלים הוא חייב נזק, אבל אם זה אדם שהוא הזיק אותו, סימת אין חברו שיבר את הכלים, הוא חייב נזק ופטור מארבעה דברים. למה הוא פטור מארבעה דברים? פה העיקרון באדם המזיק, הוא מפני שכשהוא הזיק אותו, הוא הזיק אותו בלא כוונה ובלא דעת. פעולת ההזק שלו היא בלא תודעת אדם. דהיינו, החיסרון הוא לא שמר את גופו מלהזיק אותו. זה נקודה היסודית הראשונה. הגמרא אומרת במסכת בבא קמא, הבאתי לכם את זה פה במקור הראשון, יש לנו כמה דוגמאות כאלה, אדם שהיה לו אבן בחיקו ולא הכיר בה או הכיר בה מעמד ונפלה, חייב נזק ופטור מארבעה דברים. למה? מפני שכשהוא עומד והאבן נופלת, היא נופלת בלא שיש כוונת אדם. הוא לא יודע על האבן בשעה שהוא עומד, ולכן העמידה הזאת היא מעין הפלת אבן בלא כוונה להפיל אותה. ומאחר שכך הוא אמנם מתכוון לעמוד, אבל כיוון שהוא לא יודע על האבן בשעה שהוא עומד, אז האבן נופלת ממנו שלא בכוונה. כיוון שהאבן נופלת ממנו שלא בכוונה, הדבר הזה דומה למי שפועל פעולה בלא כוונה כלל. כיוון שהוא פועל בלא כוונה ובלא ידיעה, הוא פטור מארבעה דברים, בוודאי פטור, הוא פטור מארבעה דברים וחייב בנזק. כי הכלל הגדול בנזק זה כאשר אדם, הכלל הפותר, אדם מועד לעולם, אבל אם אין לו ידיעה בשעה שעושה את הפעולה שגורמת נזק, פטור עליה, פטור מארבע דברים. אז זה המקרה הראשון. לאחר מכן יש לנו את המקרה של להתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע. וכדי להבין את הדבר הזה צריך לראות מה קורה בשבת. הגמרא מסכת שבת בדף עין ב' עמוד ב' מביאה מחלוקת בין רבא לאביי, לא רבא אלא רבא ואביי, בדין נתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע בשבת. אליבא דשיטת רבא הוא פטור. למה? מפני שהוא לא נתכוון לזריקה דאיסורה. אליבא דשיטת אביי הוא חייב כי הוא נתכוון לזריקה באלמה. מה שורש הוויכוח? אנחנו מעניין אותנו רבא, כי רבא אז ילפול לטיימי. אליבא דרבא, אדם מתכוון לזריקת שתיים, זה זריקת היתר בשבת. אבל מה נעשה? שהאבן הזאת נזרקה לו זריקת ארבע. עכשיו, כשהאבן הזאת נזרקה זריקת ארבע, אדם לזריקת ארבע לא נתכוון. אז עכשיו יש פה שתי אפשרויות לנתח את הדבר הזה. או שאנחנו אומרים, הועיל ונתכוונת לזרוק, וזרקת, אתה חייב.
או לחילופין הועיל ולזריקה שזרקתי לא נתכוונתי, אלא לזריקה אחרת, הרי שזרקתי זריקה בלא כוונה. זאת ההבנה של רבא. אני רואה איך הרמב״ם ניסח את זה, בחוי ולומזיק, כותב הרמב״ם בהלכת תתוו. הייתה אבן מונחת לו בחיקו, בן לא הכיר בה מעולם, בן שהכיר בה ושכחה ועמד ונפלה, והזיק אחת בנזק בלבד ופתו מארבעה דברים, וכן, אם נתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע והזיק, או שהזיק שהוא ישן, שימו לב, נתכוון, כשהיה אבן בחיקו ועמד ונפלה, פתור. נתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע הוא בבחינת וכן, היה אבן בחיקו, אבל נתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע הוא שקול, לישן, כי פה הוא מבחין ביניהם במילה, במילית, או שהיא שוקלת את שני הדברים. ככה היינו מנסחים? מה בא הרמב״ם ללמדנו בדבר הזה? אז הוא אומר באופן הבא, כשאני מתכוון לעמוד, התכוונתי לעמוד, אלא שלא ידעתי שהאבן בחיקי בשעה שעמדתי, אז יוצא שאני את ההתכוונות שלי עשיתי יפה. אני ודאי התכוונתי לפעולת העמידה, והאבן נפלה מכוח פעולה שהתכוונתי לה. אבל אי ידיעתי מן האבן הופכת את הנפילת האבן, הפלת האבן כהפלה בלא כוונה. לעומת זאת, כשאני ישן, הפעולה שאני פועל בקייף ופשיט, אני לא מתכוון לכלל. אומר הרמב״ם, ונתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע, אתה גם לא מתכוון לזריקת ארבע. זה בדיוק כמו ישן, כמו שבישן אני לא מתכוון לפעולה שעשיתי, שמכוחה נשברו הכלים. כך אני לא מתכוון לזריקה הזאת שזרקתי, זריקת הארבע. לא התכוונתי לזריקת ארבע בכלל, לזריקה אחרת. אז יוצא שכשאנחנו דנים בדיני גלות, אנחנו מאמצים בזה את סברת אביי, הרי נתכוונת לזרוק. כיוון שנתכוונת לזרוק, היה לך להיזהר שהזריקה הזאת לא תתפתח לזריקת ארבע. אבל לגבי דיני אדם המזיק, שאדם מועד לעולם, בין ער, בין ישן, בין שוגג, בין מזיד, הקריטריון הוא האם הפעולה שעשיתי היא פעולה שנתכוונתי לה או לא. אם נתכוונתי לזרוק ארבע וזרקתי ארבע, אז אני חייב בארבע דברים, כי אני פעלתי פה בתורת אדם המזיק, שתכף נסביר את זה. אבל כשנתכוונתי לזרוק שתיים וזרקתי ארבע, הרי זריקת ארבע היא בלא כוונה לאותה פעולה. כל אימת שאתה פועל בלא כוונה לאותה פעולה, פטור מארבע דברים בחיה בנזק. זה העיקרון שנתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע. לפי זה, אנחנו יכולים לראות ששלוש ההלכות שמופיעות בבבא קמא, הכיר בה, היה לו בקיצו אבן ושכחה, לא הכיר בה מעולם, הכיר בה ושכחה ו... מתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע, מקבילים להלכות במסכת מכות בדף זין עמוד ב', ירידה צורך עלייה, מתכוון לזרוק לצד זה וזרק לצד אחר, ונתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע, הם פשוט מקבילים, זה אותם עקרונות. מתכוון לזרוק לצד זה והלכה לצד אחר, זה כמו אבן שלא הכיר בה מעולם, כי הרי לא יכול להיות במקרה הזה שוגג, כמו שתיארתי קודם. ירידה לצורך עלייה זה ודאי יכול להיות בזה שוגג, אם הוא יודע, הוא ידע שהשליבה הזאת מטולעת ושכח, זה כמו שהכיר בה הוא שכחה ועמד ונפלה, לכן ההלכות ממש מקבילות, ונתכוון לזרוק שתיים וזרק ארבע, זה זה אותה הלכה. טוב, אז זה הקטעים הקלים. עכשיו אנחנו נתקדם לעוד עניין בחוי ולומזיק. אדם שנופל מן הגג ברוח מצויה, או נופל מן הגג ברוח שאינה מצויה. אומרת הגמרא, שאם נופל מן הגג ברוח שאינה מצויה, רוחו של אליהו הנביא לצורך העניין, חייב בנזק ופטור מארבעה דברים. למה הוא חייב בנזק? סיבה פשוטה. מאחר שהוא נפל והזיק, הוא חייב בנזק. אדם מועד לעולם. עכשיו, השני לא עשה לו שום דבר רע, הוא לא נכנס לרשותו שלו ברשות וכיוצא בזה, כיוון שהלה נפל והזיק בגופו, חייב בנזק. למה הוא פטור מארבעה דברים? מפני שהרוח זו היא השתמשה בגופו, העתיקה את גופו והפילה אותו על מישהו אחר. לא תלוי בו. אם הוא נתהפך באמצע הנפילה, כך שהוא עכשיו פועל בתודעת אדם,
לא בתודעת נפעל מכוח הרוח, אז בתורת אדם המזיק הוא יהיה חייב ארבעה דברים. ואם הוא נתכוון ליפול על אותו אדם, הוא יהיה חייב חמישה דברים. נפל ברוח מצויה, מה נגיד? אז פה אני רוצה להקדים עיקרון, איך העיקרון הזה, איך צריך לחשוב את זה. העיקרון הזה עולה מסוגיות בבבא קמא, בסוגיית נתקל פושע, נתקל אנוס, מחלוקת ריף ראש, בדף למד א', בסוגיית קדרים וזגגים, אבל בקצרה הרעיון הוא כזה. כשהאדם פועל מתוך מודעות וכוונה, אז יש לו תורת אדם המזיק. כאשר האדם איננו פועל מתוך כוונה ומודעות, אין לו תורת אדם המזיק, אלא יש לו תורת מזיק שחיה בנזק בלבד, כמו מזיק כלים. לדוגמה, יש דיון אם נתקל פושע או נתקל אנוס. לצד שנתקל פושע, הוא הלך בדרך, נתקל ונפל, ובא אדם אחר ונתקל בו ונשברו עליו כלים. אז הוא בגדר אדם המזיק, ולכן יהיו חייבים על הכלים האלה. אבל אם נתקל אנוס, הוא נתקל ונפל ולא קם, אז זה שעכשיו הוא שחו ברשות הרבים, וכמו בור, מי שלא הוא בחר לשכב, לא הוא בחר להיות שחו ברשות הרבים, אלא הוא בחר לא לעמוד, אבל יש לו עדיין תורת בור, זאת שיטת הריף, הרמב״ם והראש, ולפי זה, כאשר אדם נתקל בו, ושבר עליו כלים, הוא יהיה פטור מדין בור, לא מדין אדם המזיק, בור פטור על הכלים. כיוצא בדבר הזה, כמו ברעיון של נתקל, נתקל פושע או נתקל אנוס, אם אדם עולה לגג ושוכב שם ובאה רוח מצויה, עכשיו לא כל רוח מצויה תעיף אותו משם, אבל אם יש רוח מצויה שיש סבירות לא מבוטלת, שהיא תעיף אותו מהגג, הוא יכול גם לא לעוף מהגג, זה לא שהוא עלה שם כדי להתאבד, אבל יכולה להעיף אותו מהגג, והוא לא תיקן את עצמו, אלא הניח לרוח להעיף אותו, אז מאחר שהוא פושע בהעמדת עצמו במקום שהרוח יכולה להעיף אותו, כשהוא נופל מן הגג, הוא נופל בתוירס אדם המזיק. לכן כאשר הוא ייפול על מישהו, הוא מזיק אותו בתורת אדם בעל תודעה. כותב ערך, במה המקומות הבאתי לכם את זה, שהוא קרוב לכוונה, הוא פושע. קרוב לכוונה הוא פושע, זה כמו נתקל, פושע. הפשיעה שלו משב יעלי אדם המזיק כאשר הוא מזיק. מה שאין כן ברוח שינה מצויה, הוא לא פשע בכלל. אז לכל היותר גופו הזיק. כיוון שגופו הזיק, אדם מועד לעולם בן ער בן ישן, הוא חייב על נזקי גופו, על הנזק שעשה גופו, ולא חייב ארבע דברים. ושפה הוא פועל בתור בור, בתור חפץ, בתור אדם שמיעת גופו. הבהמה שבאדם הזיק, אבל לא האדם שבאדם. מה? ברור. נכון, זה מה שכתוב. לא, זה אז אנחנו דנים אותו כאדם שמזיק. עכשיו אנחנו מגיעים לסוגיה החמורה והקשה, וזה סוגיה של בבא קמא למד בית. אז בבא קמא למד בית, שם אנחנו פוגשים, שם נפגשים דין ארבע דברים ודיני גלות. כאשר יש מצבים שבו הוא חייב בארבע דברים הוא פטור מן הגלות, יש מצבים שבו הוא חייב ארבע דברים, חייב גלות. ואנחנו לא אומרים שכיוון שהוא חייב בארבע דברים הוא קרוב למזיד. כדי להבין את הדברים האלה, נראה את הסוגיה ונסביר את העקרונות. כתוב במשנה, בקע ברשות הרבים והזיק ברשות היחיד, ברשות היחיד והזיק ברשות הרבים, ברשות היחיד והזיק ברשות היחיד אחר, חייב. והגמרא עושה צריכותה. מה הדין במבקע ברשות הרבים והזיק ברשות הרבים? מקרה שלא מופיע במשנה. שם במבקע ברשות הרבים והזיק ברשות הרבים מתקיימים שני התנאים, גם שכיחי רבים וגם אין לו רשות לבקע. במקרה כזה ברור לחלוטין שהוא חייב בארבעה דברים. לא צריך למאמר. כל חידושה של המשנה זה כאשר אחד מהתנאים האלה לא קיים. מה קורה כאשר הוא מבקע ברשות היחיד, הוא מזיק ברשות היחיד שלו? גם במקרה הזה לא מופיע במשנה. האם הוא חייב בארבע דברים או לא? זה ברייתא דרבי יוסי בר חנינא, זה הברייתא הזאת של
הנכנס לחנותו של נגר. אומרת הגמור איתנו רבון הנכנס לחנותו של נגר, שלא ברשות וניצב בקד ותפחה על פניו, המילה מת לא נגרסת פה, פטור, ואם נכנס ברשות חייב. כן, זה המקור של זה, זה תוספת, הבאתי לכם את זה פה, תוספת בבקמה, תסתכלו במקור ד', נכנס לחנותו של נגר שלא ברשות ויצאה לו בקד ותפחה לו על פניו פטור, ונכנס ברשות בעל החנות חייב. אותו דבר, יש חנות של נפח, אחר מכן כתוב פועל שנכנס לחצר בעל הבית שלא ברשותו, אף על פי שיש לו רשות להיכנס ולהגבות את שכרו. כן? הוא נכנס שלא ברשותו, אבל יש לו רשות להיכנס. אם נגחו שורו של בעל הבית או נשכו כלבו של בעל הבית פטור, ואם אמר לו ייכנס, בעל הבית חייב. התוספתא הזאת נידונה בירושלמי שהבאתי, אולי נגיע לזה בהמשך. נראה הגמרא, זה המקור. עכשיו, כיוון זה מופיע בבבא קמא, ברור ללומד שם, מי שיקרא את התוספתא במקור, בהקשר שלה, זה עוסק בדיני נזיקין. גלות, מן דחר שמה. אומרת הגמרא, מה חייב אמר רבי סיבר חנינא חייב בארבע דברים, הוא פטור מגלות לפי שאינו דומה ליער. יער זה לרשותו נכנס, וזה לרשותו נכנס. זה לרשות חברו נכנס. זאת אומרת, עליו את רבי יוסי בר חנינא למדנו תרתי, למדנו שאם נכנס שלא ברשות, פטור מארבע דברים. ואין צריך לא אמר גלו. נכנס ברשות, חייב בארבע דברים, אבל פטור מגלות. למה הוא פטור מגלות? שנייה אחת נטפל בזה. למה הוא פטור מגלות? לפי שאינו דומה ליער. כי יער, לפי שיטת רבי יוסי בר חנינא, צריך להיות לו זכות עצמית כדי להיכנס. זה שאתה נתת לי רשות להיכנס, אני נכנס אחרי ככלות הכל בעקבות הרשות, לרשות שלך. ביער אני צריך להיכנס למקום שיש לי רשות בלתי תלויה בך להיכנס. כמו שמפורש במשנה, שיש רשות לניזק ולמזיק להיכנס שם. אתה מזיק והניזק שקולים ברשות שלהם להיכנס. זאת שיטתו של רבי יוסי בר חנינא. מה הסבורה שכשהוא נכנס שלא ברשות הוא פטור מארבעה דברים? יש רשי, פה רשי במקום כותב שהוא חייב נעזק ופטור מארבעה דברים, אדם הוא עד עולם, תוספות חולקים עליו, לולי דברי רשי, היינו אומרים, ברור שהוא פשוט שהוא פטור. למה? כי כאשר הוא פועל, הוא פועל בתודעה ובכוונה, כמו שאומר הרך פה, מתכוון לנגרותו. אי אפשר לדון אותו כאדם שמזיק בלא כוונה. ממה נפשך? או שהוא לא מזיק לפי החשיבה של הרמב״ם, או שהוא לא מזיק אלא עלה, הוא זק, או שהוא מזיק, לצד שהוא מזיק הוא אדם המזיק, בכלל בארבעה דברים. כן, אם לא מתכוון להזיק את אותו אדם במסוים, בכלל בארבעה דברים. אז יוצא שאין לנו מצב בעיניים של נזק ולא ארבעה דברים. רש"י לשיטת השתלה הכל בפשיעה וכיוצא בזה, פשיעה, לא פשיעה, זה קריטריון אחר. לפי הקריטריון שאנחנו קבענו לשיטת הרמב״ם, או פטור, זאת אומרת, או אין לו חיוב, או שהוא חייב בארבעה דברים. למה כאשר הוא נכנס שלא ברשות הוא פטור? אז אנחנו צריכים לומר בשלב זה של הסוגיה, כן, הראשונים התקשו בעניין הזה, אבל לולי דבריהם, אנחנו אומרים בשלב זה, אין לך רשות להגביל אותי מלעשות שימושים ברשות שלי. אם אני נתתי לך רשות להיכנס, אז אני צריך לדאוג לרווחתך כאשר אתה נכנס. אבל אם אני לא נתתי לך רשות להיכנס, מי אתה שתמנע ממני לעשות מה שאני רוצה? אתה נכנסת, אתה נכנסת על האחריות שלך, אם מוזקת, בעיה שלך. ומדובר פה בהכרח שאני יודע שהוא נכנס. כי אם אני לא יודע שהוא נכנס, שיטה, לא צריך למימה. אלא ודאי כל הדין הוא כאשר אני יודע שהוא נכנס, והוא נכנס על אחריותו. לכן אני לא מזיק. אם אני לא מזיק, איך אני חייב בגלות? זה לא צריך למימה. כל החידוש, שכאשר הוא נכנס ברשות, אז איך אני יכולתי להמשיך לעסוק בנגרותי, והלא עומד מולי, אם כשהוא נכנס שלא ברשות, זה בעיה שלו, כשהוא נכנס ברשות, אם אני נתתי לו את הרשות להיכנס, אז שמירת גופו של הלא שנכנס מוטלת עליי, ואם אני ממשיך בנגרותי ומכה אותו, הרי זה כמי שזרקתי בקד ו... נפלה לו לפנים. במקרה כזה אני חייב בארבע דברים, כי אני לא מתכוון להזיק אותו, אני מתכוון כמובן לעסוק בנגרותי, אבל אני פועל פה בתורת אדם המזיק, ולכן אני חייב בארבע דברים. מה הדין של גלות? אומר רבי יוסי בר חנינא, היה מקום לומר שהוא גם חייב בגלות, שהרי נכנס ברשות, כמה שמלן שלו. למה? מפני שחסרים פה גדרי גלות. זה לא מתאים, אין לו רשות להיכנס.
אין לו רשות במקום, סליחה. בא רבא ואומר, מה פתאום? הוא קרוב למייזי, הוא לא גולה. למה הוא לא גולה? מפני שמה זה ביער, מה זה שלדעתו נכנס לזה שדעתו נכנס, נעשה כמי שנכנס לדעת חברו וחייו, זה שדעת חברו נכנס לו, כל שכן איך רבא לומד פשע, כתוב, אשר יבוא את רעהו, כתוב, אדם שמכה את רעהו בבלי דעת, והוא לא שונא לו ולא מבקש רעתו, ואשר יבוא את רעהו ביער, אומר רבא, זה כפוף להנחה של מכה את רעהו בבלי דעת. זאת אומרת, אדם שמכה את חברו ביער, זה רק כאשר הוא לא יודע שהוא שם. אבל אם אני יודע שהוא שם, אני ממשיך לנגר, ואני רואה אותו מולי, אני פושע, אין לי רשות לנגר. רק שאני לא יודע, ולכן, למרות שזה לדעתו נכנס, וזה לדעתו נכנס, נעשה כמי שנכנס לדעת חברו, וחייב, פה שהוא נכנס לדעתי, ואני רואה אותו מולי, איזה רשות יש לי להמשיך לעבוד בנגרות, אני לוקח עליו, אני פושע. אומר רבא, אם אני מתחייב בארבע דברים, בתוירס אדם המזיק, אני קרוב למזיק, לכן אני לא גולה. בא הרב פאפה משמי דרבא, אומר לו, הוא הופך את היוצרות. אומר, מה שרבי יוסי בר חנינה אמר, זה משהו אחר לחלוטין. עכשיו, אליבא דרב פאפה משמי דרבא, הוא מהפך את כל הסוגיה, הוא בעצם מעמיד את כל הברייטה הזאת, כברייטה שעוסקת בדיני גלות. כלואי מעל. מה אומר רבא מתני הרישא, רבי יוסי אמר, חי בארבע דברים פטור מגלות, פרושו של דבר הוא כך, אני נכנס לחנותו של נגר, שלא ברשות וניצב בקד ותפחה על פניו, פטור. מה זה פטור? חייב בארבע דברים הוא פטור מן הגלות. למעשה היה צריך להפוך את היוצרות, כמובן פטור מגלות וחייב בארבע דברים, אבל יהיה העניין אשר יהיה, ברגע שאתה מסב את זה על הרישא, אז רבי יוסי בר חנינה כביכול הפך את הברייתא הזאת כהלכה בהלכות גלות, לא הלכה בהלכות ארבע דברים. ואז יוצא שההלכה הזאת של נגר היא פועל יועצה של משנת יער, של המשנה אצלנו בדף ח'. שמה, באיזה סברות נחלקו? יוצא שהם נחלקו בשתי סברות. א', בנכנס שלא ברשות עם חיה בארבע דברים. ב', בנכנס ברשות עם חיה בגלות. צריך להבין באיזה סברות נחלקו. עוד תמהו פה המפרשים תמיהה רבתי, הרי הגמרא מקשה על רבה שתי קושיות. קושיה מיוסיף לרצועה, וקושיה מזורק אבן לרשות הרבים. מה אתה רוצה מרבה? דל רבה מאחה. לולי רבא לא היה קשה, אזור הכבל רשות הרבים וכל האוקימתות שהגמרא בדף ח' עשתה במסכת מכות, לא תלויה ברבא, אבל ללמימר, לטיימך. הגמרא החליטה שזה קושיה לרבא, מי מקשה את זה? לא אחר מאשר רבא. מה זה? מה הקושיו? עכשיו ידועה קושיית האוילום שהרמב"ם משמיט בפרק ט"ז מלכות סנהדרין הלכה י"ב, הוא השמיט את האוקימתה של תאה דיין, במניין. אז אם תראו אצל ראש הישיבה, כתוב שהרמב"ם שמח על תוספתא. אני בר ולא אבין, בגלל שיש תוספתא, אתה סומך על תוספתא נגד בבלי? לא ברור. אז לכן אנחנו צריכים להראות שהרמב"ם היה חייב להוציא את זה מהסוגיה פה. חלק מהפלפול. עכשיו קצת מפלפל. עד כאן זה היה רק עניינים פורמליים. טוב, אז עכשיו כדי להבין את הדבר הזה בטוב, צריך להקדים עוד נקודה אחת. יש גמרא בדף ממחת, מסכת בבא קמא, שהביאו אותה כל הראשונים. אומרת הגמורה שם, אמר רב, אדם שנכנס לחצר חברו שלא ברשות, והזיק את בעל הבית או הוזק בו בעל הבית חייו. ואם הוא הוזק מבעל הבית פטור, אבל אם הזיקו בעל הבית חייו, דנאי דאית לך רשות לאפוקן, לזוקן לטלח רשותה. יסוד גדול, הטייס הביאו אותו פה בדף תוסות רייבד, רשב"א, הביאו אותו כולם על המימרה הראשונה של רבא, ולאחרי בקשת המחילה לא, מי בא על המימרה שם? רב פאפה, רב פאפה אז היא לטיימי, ויש פה חידוש גדול. אדם נכנס לרשות חברו, בידיעתו ולאנוכח עיניו המשתאות. עומד שם כדי להגביל את חברו מלעסוק בעבודתו. אומר רבא, מי אתה? תבוא סתף, לאו כל כמינך להפריע לי, אם אתה תנזק, בעיה שלך. זאת עמדתו של רבא. לעומת זאת, עכשיו זה כשאין לו רשות. הדבר הזה עולה מפורש מהירושלמי. לצורך העניין, תסתכלו בירושלמי,
בדברי רבי יוסי בר חנינא, בירושלמי בבא קמא ג' ז', אמר רבי יוסי בר חנינא, היה עומד ומבקע עצים בחצרו, נכנס פועל לתבוע שכרו. עכשיו אם הוא לא פועל, הוא לא נכנס לתבוע שכרו, הוא נכנס להזיק, או להפריע לבעל הבית. מה מיוחד בפועל? אז כתוב בתוספתא שפועל, תמיד יש לו רשות להיכנס. אמנם הרשות הזאת, יש דיון, האם הרשות הזאת מטילה את האחריות, זה גמרא בדמת ג', האם היא מטילה את האחריות על הבעל הבית או על הפועל? יש לך רשות להיכנס, אבל תשמור על עצמך. זה בפועל, אבל אם הוא לא פועל, פשיטא מילתא לחדא שכל הדיון פה לא מתחיל, ולכן מה שכתוב פה, אם נתזב כד והזיקתו, חייב ואם מת אינו גולה. שואלת הגמור, ואתני רבי חייא פטור, אומרת הגמור לא פליגי, מה דאמר רבי יוסי בר חנינא שראו, מה דתני רבי חייא ושלא ראו. הני מילי בפועל, אבל אם הוא לא פועל, אין לו רשות, אין לך רשות, בין ראו, בין לא ראו, פטור. ככה עולה מפורש מהירושלמי, זאת העמדה הקמאית, עמדתו של רבי יוסי בר חנינא ועמדתו של רבא. עד שבא רב פאפה ואמר לו, נידית לחשות להפוקן, להזוקן, לת לחשות. עכשיו מה פשט להזוקן? אין לך רשות לבוא להזיק אותי. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא ולהזיק אותי בכוונה. מה יהיה הדין אם אני מזיק אותך שלא בכוונה? כלל נקוט בידינו, שאם אתה לא יכול להזיק אותי בכוונה, אתה גם לא יכול להזיק אותי שלא בכוונה. אם הזקת בכוונה, אתה חייב 5 דברים. זקת שלא בכוונה, אתה חייב 4 דברים. אז מוכרח ומבואר מדברי רב פאפה, שאם אני רואה אותו נכנס שלא ברשות, ואני זקתי אותו, אני חייב ב4 דברים, דינית לחשות להפוקן, לזוקן, נת לחשותה, מה לי הזוקן בכוונה, מה לי הזוקן שלא בכוונה. הרי אם אני מזיק אותו בכוונה, אני חייב, גם אם אני מזיק אותו לא בכוונה, אתו, אני לא פועל פה בתוירס אדם המזיק. מצד שני, אומר הפאפה, אתה, אומר הפאפה, נכון, אין לי רשות להזיק אותך, אבל גם אין לך רשות להגביל אותי מלעבוד. אז יוצא שיש פה איזשהי מצב בעיניי מעניין. מצד אחד אתה, זה שנכנסת שלא ברשות לא מטיל עליי שום אחריות, שום הגבלות, סליחה, מאידך כיס אין לי רשות להזיק אותך. אשר על כן, אם ניזוקת, אני חייב ב4 דברים, אם לא ניזוקת, אני ממשיך לעשות את שלי. בנקודה הזאת רב פאפה חלוק על רבא, כי עליבא דרבא, גם אם ניזוקת זה בעיה שלך. זה מה שחידש רב פאפה. עכשיו החידוש הזה הוא חידוש מרעיש את הבינה הישרה, כי מה שהוא עושה, יש לו גם השלכות לגבי נכנס ברשות. עכשיו בוא נחשוב, לפי שיטתו של רבא, כאשר הוא נכנס ברשות, זה עצמו מהווה הגבלה על פעילותו של אותו אדם, שהרי הוא נעשה אדם המזיק. אם הוא נכנס שלו ברשות, הוא לא אדם המזיק הבעל הבית. אם הוא נכנס ברשות, הוא נעשה אדם המזיק. מיגו שהוא אדם המזיק, אם הוא יהרוג אותו, הוא קרוב למזיק. אבל הרי הליבה זה שיטת רב פאפה, כשהוא נכנס שלא ברשות והזיק אותו, הוא אדם המזיק, ואף על פי כן, פטור מן הגלות, יוצא שאין קשר בין גלות לבין אותו אדם המזיק. ואם כשהוא נכנס שלא ברשות, זה לא מגביל את הפעילות שלי, גם כשהוא נכנס ברשות זה לא יגביל את הפעילות שלי, כי לגבי דין האדם המזיק, מה נפקמין אם הוא נכנס ברשות או לא? אז אם זה נכון, כאן, אם זה נכון, אז כאשר הוא נכנס ברשות, והזיק אותו, הוא חייב 4 דברים. כשהוא הרג אותו בשויגג, גולה. איך יצטדו הדברים האלה? למה הוא לא נחשב קרוב למזיק? תשובה היא פשוטה. מפני שביסוד דין גלות, הרי התורה עצמה אומרת, אשר יבוא את רעהו ביער לחטוב עצים. הוא מתכוון לחטוב עצים. על ידי ההתכוונות שלו לחטוב עצים, מסבבת בקעת שאף הישר והורגת אותו. כן, שיטת הרמב״ם בקעת זה רבנן דרבי, כן, לא כמו רש"י. במקרה כזה, הבקעת הזאת שאף הורגת אותו, זה זריקה שלא בכוונה, הוא לא מתכוון לזריקת הבקעת הזאת. אז זה חוזר להלכה של מכה נפש בשגגה, דיינו ההקעה שהיא זריקת הבקעת, או עצמה של הזריקה היא בלא כוונה, כאשר כוונתו לחטוב עצים. כל זה הלכה בהלכות גלות. אבל כאשר אנחנו באים לבחון את הדברים הללו בהלכות אדם המזיק, הלכות אדם המזיק הקריטריון הוא אחר. אם אתה פועל בכוונה לחטוב עצים, וחטיבת העצים הזאת מעיפה בקעות, אז אתה בגדר זורק בקעת. כי אדם מועד לעולם, בן שגג, בן מזיק, מתכוון. מה עושה אותך אדם המזיק? ההתכוונות שלך לבקוע עצים. אז לכן בעצם הם מנותקים שני הגדרים הללו. עכשיו שהגענו לזה באיזה סברה נחלק רב פאפה על רב זביד,
על רבא, ופה אנחנו מגיעים לעומק הפשט של קושיית הגמרא. הרי למדנו לפי שיטת רבא, שאם הוא נכנס ברשות ונצזה פקעת, אז הוא קרוב למזיד. למה? התשובה היא פשוטה, מפני שלפי רבא, ברגע שנכנסת ברשות, אין לבעל הבית רשות לבקע. אם נכנסת שלא ברשות, ויש לבעל הבית רשות לבקע, אז אם נפגעת, בעיה שלך, אתה הוזקת, בעל הבית לא הזיק. אם נכנסת ברשות, אין לבעל הבית רשות לבקע, ולכן אם הוא ביקע וניזוק את האדם המזיק, ומי גודה ואדם המזיק, הווה קרוב למזיד לעניין גלות. זה ההיגיון של רבא. עכשיו, לפי זה מקשה הגמרא עליו קושייה עצומה. אומרת הגמרא, הוסיף לו רצועה לוקה. הוסיף לו רצועה, יש לו רשות או אין לו רשות להוסיף רצועה? בהגדרה אין לו רשות. אז זה גולה. אז בהגדרה אין לו רשות, אז איך הוא גולה? זה שאלת הגמרא. אם אתה אומר שכל אימת שאתה פועל בלא רשות, אתה קרוב למזיד, אז הוסיף לו רצועה איך הוא גולה. מה התירוץ הגמורה? אומרת הגמרא, הוא פועל ברשות. מי נתן לו את הרשות? גדול הדיינים. אמנם גדול הדיינים טעה בנתינת רשות, אבל המיד הוא נתן לו רשות. כל התירוץ הזה הוא רק רבה לשיטתי, שסובר שרק כאשר אני פועל ברשות, רק אם אני פועל שלא ברשות פעולה מודעת, אני קרוב למזיד, אבל למיידן הקטינה להלוכה, כמו רב פאפה ורבה, לאיתה. בכלל לא שיקול, לא הרשות היא זאת שפועלת פה. אם אני פועלת פעולתי, מתוך מחשבה שהפעולה הזאת היא פעולה שמותרת לי, אני שוגג. אז אם אני מכה אותו, מפני שאני חושב שאני מקיים פה את מצוות בית דין לקיים את המלכויות, ואני טעיתי בחשבון, לא הוא טעה בחשבון, אני טעיתי, אז אני מכה אותו מכה שאני חושב שהיא מכת מצווה, ובמקום זה הופכת להיות מכה שהיא לא מכה של מצווה, ככזה אני שוגג, או זאת הקעת שגגה, זאת אומרת אני מתכוון להקותו הקעת מצווה, ואני מכה אותו הקעת איסור, אני שוגג בעיקר מחשבת ההקעה, ולכן אני גולה. ולכן הרמב"ם משמיט את זה, מיני ובי, כי הרמב"ם פסק כמו רב פאפה ורבא. עכשיו נראה את הקושייה השנייה, הרבה יותר קשה. אז זורק אבן לרשות הרבים. שואל את הגמרא, שואל הירושלמי, יש לו רשות לזרוק את האבן? אומרת הגמרא, רבי יוסי ברבון בשעיה קוטלו גוהה. זה נובא בראשונים. שזה התירוץ של הגמרא פה. אבל הרי כתוב הזורק את האבן, אז מה הציור? מדובר במצב כזה. הוא זורק את האבן לרשות הרבים, באופן שאין לו רשות לזרוק, והוא הורג שם מישהו. מה הציור? הרי המשנה מביאה אחרי זה את רבי אליעזר בן יעקב, שבא אדם מצא פרט וממציא את עצמו. מה דעת הנקמה על הציור של רבי אליעזר בן יעקב? חולק. ואתה נקם מלט לי הסברה של רבי אליעזר בן יעקב. אז אם אדם זורק את האבן למקום שהוא לא רואה שם אף אחד, אסור לו לזרוק את האבן. הגיע איזה אומלל והאבן פגעה בו, הוא גולה, כן? אז הוא שואל את הגמרא, לפי שיטתך רבה, איך אתה תעמיד את המשנה? בשלמה לדידן, אין לנו שום בעיה, מה אכפת לי אם הוא עושה את זה ברשות או שלא ברשות? כל אימת שהוא שוגג בזריקה הזאת, הוא חושב שהזריקה הזאת זריקה מותרת כי לא ראה שם אף אחד, נפגע שם מישהו, אז הוא שוגג וגולה. כי הזריקה זה זריקה למקום שאין אנשים, ופתאום מתברר שהיו שם אנשים. אבל אתה רבה שהזריקה הזאת היא זריקה שלא ברשות, מה תענה? אומר רבה, מדובר בסותרת קוטלו להשפעה באופן שיש לו רשות לסתור את קוטלו להשפעה הזאת לפי כל הקונסטלציה שהגמרא אומר. עכשיו, ההבדל בין הסוגיה דנן פה לבין הסוגיה במסכת, הסוגיה בבבקה, הסוגיה במכות, סוגיה במכות נקודת המוצא שלה שהוא זורק למקום שיש שם רבים, לא זורק במקום שלא נמצא שם אדם. כי עליבא דשיטת רבה הקריטריון הוא רק כאשר יש לו רשות או אין לו רשות. אז אנחנו לוקחים את המקרה קיצון וככה צריך להעמיד את זה. וזה מיושב היטב היחס בין הגמרות. עכשיו נשאר לנו עוד שיטה אחת, שיטת רבי אליעזר בן יעקב,
שנייה אחת, זה הקטע. איזה? פתרצתי אותו. לחזור על התירוץ? ברור, כי כל התירוץ של הגמרא הוא לשיטת רבא שצריך רשות. להלכה לא צריך את הדרישה הזאת. כן? עכשיו נשאר לנו רבי אליעזר בן יעקב הוציא עלי את ראשו. הרמב״ם מביא את זה בהלכות חוי ולומזיק. הגמרא מביאה את רבי אליעזר בן יעקב הזה ואומרת שזה תלוי, רבי אליעזר בן יעקב, אם זה קיים גם בחוי ולומזיק, זה מחלוקת רב פאפא ורב זביד. כך אומרת הגמרא, באיזה סברות נחלקו? ומה יסוד הפטור? אז מוכרח הוא מבואר מלשון הרמב״ם שזה מדין עומד בנזיקין. כל היסוד של נזיקין זה באבן או באגרוף, כך אומר רבינו חננאל. כי ירבון אנשים ואיכא איש את רעהו, יש רשב"א ורבינו חננאל, הרשב"א העמיד את זה על כי ירבון אנשים ואיכא, רבינו חננאל העמיד את זה על באבן או באגרוף, אבן דומיא דאגרוף, מה אגרוף שיש בו ככה, אף אבן יש בו. אז כמו שעומדים למיטה, כך עומדים לנזיקין. עכשיו, בא רב אליעזר, רב פאפא לצורך העניין, והוא טען דבר כזה, אם יש עומד לנזיקין, הרי כשאדם זורק את האבן ואין שם אדם, אז הזריקה הזאת היא זריקה שהיא לא יכולה להרוג, בשעה שיצאה האבן מתחת ידו של הזה, או הזריקה שהוא זרק, בשעה שהוא זרק הייתה זריקה שאינה הורגת. אחרי שהיא יצאה מתחת ידו, נתחדשה החיתימצה שהזריקה תהרוג. במקרה כזה, זה דומה לדין של דבר שאין לו עומד למיטה. ככה באר הרמב"ם, ולכן פטור מכלום גם בחוי ולומזיק וגם במיטה. מה סברת רב זביד שחילק בין שני הדברים? הסברה היא פשוטה. בשביל מה לגבי מיטה שנאמר הוא מצא פרט לממציא את עצמו, זאת אומרת כאשר הוא מנטז את האבן צריך שיהיה שם מישהו שאפשר יהיה להרוג, זו הלכה בהלכות גלות. אבל לגבי דין של נזיקין נאמרה הלכה אבן או אגרוף. עכשיו באגרוף אתה נותן לו את האגרוף, האבן הוא מדמה את האגרוף שלך. אז כשהוא הוציא את ראשו, ההיסטוריה של האבן, אם כשאתה זרקת אותה היה שם ראש או לא היה שם ראש, לא מעלה ולא מרידה כלום, מה שקובע הוא שכשהאבן פוגעת בו מכוח הזריקה שלך, זה כאילו יקטע אותו באגרוף. אם יקטע אותו באגרוף אתה חייב ארבע דברים, מועדים באבן. באיזה סברות נחלקו? אליבא דשיטת רב פאפא, דין העומד הוא על מייסי הזריקה. ואליבא דשיטת רב זבי, דין העומד הוא על האבן המכה. אומר הרמב״ם פוסק כמו רב פאפא, ולכן הוא פטור פה. מה קורה בנזיקין, בנזקי מומן? חייב. מה מיוחד בחוי ולומזיק, בנזקי ממון? התוספות שאלו, אדם זורק כלי מראש הגג, יש תחתיו קרים וקסתות. אומנם רבא לשיטתי פותר, אבל להלכה יש תחתיו קרים וקסתות. בא מישהו ושלף את הקרים וקסתות, אבל הבית של הכלי שלף את הקרים וקסתות, הכלי נשבר, הוא חייב. הרי אין לו עומד לזריקה, העומד הזה בשעת זריקה לא היה שום עומד. מה החילוק? החילוק הוא פשוט. הלכה מסוימת נאמרה בהלכות חוי ולומזיק, שאדם צריך לשלם עין תחת עין, אלא שהמירו את העין תחת עין בממון. לכן צריך עומד למיטה, או עומד, כמו שצריך עומד למיטה בנפש תחת נפש, צריך עומד לנזיקין עין תחת עין, כי עין תחת עין פועל נפש תחת נפש, כופר איברים. אז כופר איברים אתה חייב, אז אתה צריך עומד, אבל במקום שהנידון הוא לא נידון של כופר איברים, אלא במקום שהנידון הוא שמכוח גרמתי נפסד לך ממון, אני חייב להשלים לך את הממון. זה הלכה מסוימת רק בחבלה, לא בנזיקין באלמה. זה הנקודה המיוחדת בגמרא פה. אז על פי זה יש לנו סקירה של כל העניינים הללו, זאת אומרת ההבחנה בין חובל ומזיק וחובל ומזיק היסוד הגדול באבן או באגרוף, אם עשית את זה בכוונה, או פעלת פעולה מודעת, או שלא פעלת פעולה מודעת, אם פעלת פעולה מודעת, או שהפעולה הזאת באה מכוח כוונתך, אז ארבע דברים או חמישה דברים התכוונת גם שהפעולה הזאת תזיק לו, ואם פעלת פעולה בלא כוונה, נזק בלבד, לא משנה אם פשעת או לא פשעת, זה לא מלא ולא מוריד כלום, כי אדם מועד לעולם. בהלכות גלות,
היסוד הגדול הוא מכה נפש בשגגה, שתהיה שגגה בעיקר ההכאה שלך, שהיא לא תהיה, אם לא היית מזיד בה, היא הייתה הופכת להיות הכאה. עכשיו שאתה שוגג בה, אז היא לא הכאה, אלא שמכוח, היא הכאה בשגגה. אם אתה קרוב למי זידים לא נזהרת, או אם פשעת, אז אתה חוזר להיות כגדר הכאה, ולכן אתה חייב. זהו לעכשיו.